בתיאבון, בתיאבון לכולם. מי רעב? בנף היד. בואו, שבו, שבו. איפה מיכלי? יא. אתה נראית הבטק כי יחד יחמין. כל הקומה שמסיכה משועית, זה לא דומה לגולס לפי כמה טעים, פיזת עסקיות שקוקיס ושיטה של אימי. הם צעוקים על הרוצים עוד רפיל, אבל משום מה זה מרגיש שהם מזמן מלאים. חצי דקה וכולם דוחה לשירותים, זה לא נעים, כנעים, כולם חד ששתיים. בשביל אימא ואבא, שש בבוקר כלב ביצים, אחת לסבתא וסבא, נוסף לכל גם עושה כלים. יצא טעים, יצא אחלה, רוצה מתכון ורושם לה, מה זה די שאלו, היה בשמאלה, כל הצלחות מוכנות. אדרי, לטעמי, אינו, נפו מיכלי, קצת חיטה, קצת ביצים, אין ריפים, מעניינים, נשאב הכסר רוף מהתחתית של זה, אני נכנס בערב. אדרי, לטעמי, אינו, נפו מיכלי, קצת חיטה, קצת ביצים, אין ריפים, מעניינים, נשאב הכסר רוף מהתחתית של זה, אני נכנס בערב. וואי וואי.